עכשיו, עיקר החשיבות של המפגש הזה זה בדיוק שתספר בפרטים את מה שאתה ראית והשתתפת. אז למשל בברר, שהזכרת מה שהיה בברר. היה קרב, והייתה שחיטה. אז אם אתה יכול להגיד קצת מה היה... לא, אני לא רוצה להיכנס לדברים האלה, עזוב אותי. זה לא דברים שנכנסים אליהם. למה? מפני שאני עשיתי את זה. סיבה? ربما الخجل من بشاعة الجرائم التي ارتكبها هذا الكهل تدفعه لعدم التطرق ولو بكلمة واحدة عما اقترفته يداه. أمنون نيومان والذي كان جنديا في عصابات البلماخة الصهيونية منذ فبراير عام 48 وحتى أكتوبر عام 49 يروي كيف شقت عصابته الطرق في القرى الفلسطينية وبأسمائها. مرخوفوت عراق سودان كوكب برير עד לניר עם, ששם זה היה המרכז של הפלוגה שלנו. ולאחר מכן הם שמו בברר, בברר נהייתה שם קבוצת ערבים מאורגנת, והם לא נתנו לעבור, אז נסענו על יד אשדוד, איפה שהיה הזדוד, מגדל, ברברה, בג'ורג'יה, עד ליד מרדכי, ומשם. نيومان يروي أيضا كيف أنهم قضوا على المقاومة العربية بسبب قلة عتادها وإمكانياتها وبساطتها. كاشر نحن خسلنا كل التنقدويات של العربين שהם לא היו מי יודע מה. אפשר לחשוב שהם נלחמו עם הפלסטינים. לא היו קרבות, כמעט שלא היה. בברר היה קרב, פה ושם היו קרבות. יותר צפונה. אבל קרבות גדולים לא היו. למה? מפני שהם לא היו בעלי כושר צבאי. הם עצמם הם היו כל כך עניים, כל כך מסכנים, שהם לא היה להם, גם נשק לא היה להם. מי נתן להם נשק? היו להם קרחדנים בתקופת הטורקים אולי. ואנחנו כן גירשנו אותם, בגלל האידיאולוגיה הציונית. חד וחלק. אבל הארץ לא הייתה ריקה, כמו שסיפרו לי בילדותי. כן? בילדותנו סיפרו לנו כל מיני סיפורים, כל מיני מעשיות. הארץ לא הייתה ריקה אף פעם. יזכרו בעדה ניומן כיפה תמה מחוו אתר אל-ג'רימה, בל ויזכרו אל-טריקה אל-לתי תמה בה תזוויר אל-תאריך. אני ראיתי אחרי שבאתי בצפון, ראיתי כפרים שהכרתי אותם, הרוסים, כן? ואחרי כמה שנים גם עלו עם בולדוזרים כדי שלא יישאר כלום, ונטו עליהם עצים. وفي النهاية يعترف نيومان بأن أصحاب الأرض يستحقوا بأن يعودوا وأن لهم حقا فيها منذ آلاف السنين. كانوا كفرين شليفين وشكيتين، كان؟ شيء يجي لهم يشعر على أدمتهم كما كانوا 5000 سنة قدم.